ברוכים הבאים לקולאב קלאב, הבית של שיתופי פעולה ברשת. קולאב קלאב זה מאגר המידע הגדול בארץ עם מנוע חיפוש נוח ליצירת שיתופי פעולה מדויקים בקליק. הכלי הזה מיועד לעסקים שרוצים לקדם את המוצרים שלהם ברשתות. למשפיעני רשת שרוצים למצוא מקומות מעניינים ליצירת תוכן וגם להרוויח. למנהלי סושיאל וחברות דיגיטל שרוצים לחסוך זמן יקר בחיפוש אחרי משפיעני רשת שיהיו מדויקים ללקוחות שלהם. ותאמינו לנו, אנחנו יודעות על מה אנחנו מדברות. היינו בשני הצדדים. קולאב קלאב זה ווין ווין לכולם. קל, מהיר ומדויק, אז איך זה בעצם עובד? נכנסים לאתר של קולאב קלאב, בוחרים את החבילה הרלוונטית לכם ונרשמים. ממלאים שאלון לצורך יצירת כרטיס שהולך לייצג אתכם במנוע חיפוש. ברגע שאתם רשומים, יש לכם גישה למנוע חיפוש, בו תוכלו למצוא עסק או משפיען רשת לפי קריטריונים שאתם בוחרים. אזור, תחום, קהל, חשיפה וכו'. קל, נכון? המאגר כל הזמן הולך ומתחדש. כדאי לכם להיות בעניינים. וחוץ מזה, מחכה לכם בלוג שלנו עם טיפים ליצירת תוכן, שיתופי פעולה אפקטיביים ומדויקים וחידושים מעולם הסושיאל. מחכות לכם בקולאב קלאב.